ורגע לפני שפסח נכנס ואתם נפרדים מכל החמץ ומתגעגעים ללחם וכמובן לפיתות, השף קים נווה ממסעדת ריגנבלום בביבר שבע עם מתכון כשר ליומיים הקרובים בלבד, שישאיר לכם טעם של עוד. היום אנחנו נכין סלט בתוך לחם, מה שנקרא המרחב המוגן של הסלט. אנחנו משתמשים בחסות, אנחנו משתמשים בלימון, גזר, מלפפונים, פטריות, קולורבי, פלפלים, אפשר להוסיף פירות, אפשר בלי פירות, אפשר עם פטריות מוקפצות. הכוונה היא ליצור איזושהי קערה, איזושהי סלחת שבתוכה אנחנו, מהלחם כמובן, שבתוכה אנחנו נניח את הסלט. אתם יכולים לקחת בבית כל כלי שהוא חסין חום. אנחנו מברישים את זה בשמן, הסיבה היא על מנת שהבצק לא ידבק כמובן לקערה, כאילו בצק ללחם הוא תהליך לא קצר, הוא תהליך ארוך. קים אותו לתנור, פה אנחנו משתמשים בתנורי אבן, אתם יכולים כל תנור אפייה חום של 280-300 מעלות, אני זורק אותו ל-3-4 דקות. כשהלחם בתוך התנור אני עובר להכנת הירקות. אנחנו נקצוץ לתוך המסה, אנחנו ניקח את החסות, קיצוץ או קריאה. קולורבי, צנוניות, גזר, הכל מוכן, חתוך לגדלים שאני רוצה, אני אקח מלפפונים, יניח את זה בפנים, פריסה דקה של עגבניות, נוציא את הבול החוצה, אוקיי? הלחם מוכן, אנחנו נבצע הפרדה של הלחם, אנחנו נפריד אותו מהכלי. זו בעצם הסלסלה שתשמש לנו כבסיס. אני נותן ללחם טיפה להתקרר, אני אניח אותו בצד, פטריות, טיפה שמן זית על המחבת, מלח אטלנטי, פלפל גרוס, אבן. אם נוסיף פלפלים חריפים, במקום לשחות מיץ לימון, לימון טרי. אנחנו לוקחים את אותה קערת בצק שהכנו מהלחם, נשלוח את זה לתנור לצריבה האחרונה. מבחינת הטיבול, מלח, פלפל, מיץ לימון, ושוב רבותיי, מיץ לימון טרי. מביאים טחינה גולמית, מניח את הלחם, טחינה מטבלת את הסלט למטה. זהו,